להגביה את השולחן, לא יודע, מצאתי פה בגג את הפלט. שמע, אני מעריך את המאמץ בכלל שאתה הכנת את הפינה והכל. משקולות, אני חושב לדפוק וורקאוט. וואי, חזק. אני גם הייתי באימון לפני. רגע, היית? מה עשית? עשיתי, כאילו אני עושה כאלה אימונים ממוקדים כאלה של מתח. התחלתי לעבוד עם ליווי של רועי פאפו, אם אתה מכיר. זה בחור כזה, הוא מופיע הרבה באינסטגרם, את האמת, שהוא עושה מתח עם 100 קילו, הוא מטורף. 100 קילו, וואו. הוא מחזיק שיא עולמי, 116 קילו, מתח עם 116 קילו. פסיכי. אז לקחתי אצלו ליווי, ראיתי אותו, ראיתי מה הוא עושה, אהבתי, כאילו, אמרתי המטרות שלי, הוא השיג את המטרות שלי. מטורף, אחי. אתה גם צריך לעשות 100 מתח, יא פסיכופת. כן, לא, אני ב-60, אבל יש עוד דרך. 60, אחי. זה קשה לעלות. יש לי גם חבר סוס כזה, עושה לדעתי איזה 40-50 חזרות, הוא גם מטפסים, הסוסים האלה. אחי, המטפסים האלה מטורפים. מטפסים, נינג'ה. כן, כן, פסיכית. איזה ידיים יש להם, אחי, זה עמות. לא, הנינג'ות הם גם. תשמע, אחי, באמת, אני לא ידעתי, כאילו, לא ידעתי כמה הנינג'ה וזה, זה תחום כאילו כל כך מפתח. הרי זה משהו שנכנס לאחרונה, זה משהו שנכנס לפני בערך 8 שנים. כאילו מה שהביאו את התוכנית של הנינג'ה ישראל זה נהיה יותר מוכר. זהו, זה היה בהתחלה בחו"ל. מאיזה 2017 ככה. ואז זה נכנס לארץ, ובאמת לפני, לא מזמן, לפני איזה חודשיים, סתם דיברתי עם חבר שלי שהוא נינג'ה וזה, עכשיו אמרתי לו, כאילו הוא ראה שהתחלתי לעשות את האתגר הזה של המתח, הוא אומר לי, אתה יודע, אני גם, כאילו, אמרתי לו, כמה מתח אתה עושה וזה בנינג'ה, בטח אתה יכול לעשות מתח? הוא אומר לי, אני עושה משהו כמו 50 מתח, כאילו, עם ניורי וזה. הייתי בשוק, אמרתי כאילו, בונה, הנינג'ה כאילו זה בונה אחי, זה בונה, יש להם גב, זה ידיים מטורפות, גם האצבעות, אחי, אתה לא כן, לא, זה לגמרי, זה לגמרי. פסיכי, אחי, הם באים על הזה של הדלת, דק ככה, כן, לא, מתח. זה טירוף. זה חיות. זה טירוף. אז איזה אימון עשית? אימון ממוקד מתח? כן, זה כאילו אימון שאתה עושה, כאילו הכל בתכלס כמעט משיכה. יש לי 3 אימונים כאלה בשבוע. האימון הזה ספציפית, יש בו גם שכיבות צמיחה, שזה דחיפה, כאילו. יש שכיבות צמיחה ויש מקבילים, כאילו, אבל בתכלס, יש לי 3 אימונים בשבוע. משיכה זה כאילו עד קדמית, דחיפה עד אחורית? כן, כאילו, משיכה, אתה יודע, זה מתח, כאילו, יותר עבודה על גב, כן, יד קדמית. דחיפה זה בנץ', חזה, יד אחורית, כתפיים, כל הדברים האלה. ואני עובד יותר על משיכה, כי המטרה שלי יותר, אתה יודע, מוקד כזה למתח. ויש לי רק אימון אחד בשבוע, שאני עושה 2 תרגילים של דחיפה וזהו. וחוץ מזה, אתה יודע, אני בכושר קרבי. אם לדר סיפר לך, אני ביחד עם לדר בכושר. כן, בפוקוס, ראיתי באינסטגרם שלך. כן, זהו, אז אני גם בפוקוס. יש את האליפות כושר קרבי הזאת, עוד איזה חודשיים בפארק האקולוגי. המסלול גם באים לשם, ויש שם עוד כל מיני 5 אצבעות, אקסלנט. שאלתי גם את לדר, אבל הוא אמר לי שהוא לא שמע עליה. כאילו, גם אני לא יודע אם אתם באים לשם או לא, קבוצה שלכם. רגע, זה קבוצה צריכים לבוא או שאפשר לבוא אינדיבידואלי? לא, אני חושב שזה כקבוצות. תשמע, שנה שעברה זה היה משהו די חובבני כזה, זה היה לזכר איזה חייל שמת במלחמה, אבל זה כתחרות, זה היה כזה די חובבני. עכשיו זה רציני? השנה הם אומרים שהם יעשו את זה יותר רציני, אז מעניין, אני אולי אבוא לשם. את האמת שלא חזרתי לכושר קרבי מאז המרתון, כאילו סיימתי לפני שבועיים, ובמרתון עצמו לקחתי הפסקה של כמה חודשים, כי קשה לשלב, כאילו אימוני אינטרוולים חזקים בכושר קרבי, ועוד כאילו שגרת אימונים של מרתון, שזה 4-5 בשבוע, אז הפסקתי לכמה חודשים, ואני חושב על לחזור עכשיו, או אפילו לנסות קבוצה חדשה. המסלול, אם אני לא טועה, המאמן שלו, אני לא יודע, פתח אחד בגני תקווה, הוא ב-669. המאמן שאצלכם? כן. יש הרבה מאמנים, יש כזה לכל עיר, כאילו לכל צוות זה מאמן אחר, אז לא מכיר את שלכם. אז זהו, היה אצלנו, יש אצלנו איזה אחד תותח לפי מה שמעתי, שהוא פתח ולא הלך לו. לא הלך? כן, והוא כאילו ב-669, שזה כאילו... לא, אוקיי, גם זה... תלוי אנשים, כאילו אם אצלכם יש את הפוקוס וכולם הולכים לשם, זה כזה חברים, אתה יודע. גם, אבל אצלי הרוב באקסלנט, אז כאילו, אתה יודע, זה שיחות עם חברים, זה כאילו כזה... יריבות. כן, זה ממש יריבות. אז כאילו עכשיו כזה, אתה יודע, התקופה של הרישיון והכל, אז אתה יודע, חבר שלי עוד אותו מסתיים לו המלווה, אז אנחנו הולכים איזה 6 חבר'ה, לעשות תחרות כזאת בטינות כביכול, ולראות כאילו...
אחד מאקסלנט, אחד מכושר קרבי הגבעה, אני מפוקוס, אז כאילו עושים כזה תחרות, אחד עם השני, וכאילו זה... שאנחנו מצלמים כבר, כן? כן, כן, לא יודע. רגע, הרם, יש רק רם שמע, זה, תקשיב, פודקאסט קודם צילמנו, אני שמתי אחד, הוא שם אחד, וזה פשוט, זה מיקרופונים כאילו לא טובים בסן רעשים. רק המיקרופון אחד... כן, זה שומעים זה טוב, באופן מפתיע, אחי, וזה 200 שקל, 150 שקל, שומעים זה מעולה. באמת? פשוט שמתי אחד כאן, וכאילו פשוט שומעים את שתיהם באותו זה. אז בפודקאסט הראשון שעשיתי, לקחתי את האודיו פשוט של אחד מהם, ואז שמעו את השני קצת חלש, אז פשוט מניח את זה פה, תשמע, זה זרוק, אבל שומעים טוב. סגור. אז טוב, עמית צ'סנר, מה נשמע אחי? נעים להכיר. נעים מאוד. אתה מתאמן ל100 מתח, אתה בכושר קרבי, בפוקוס, ראיתי שאתה גם מאמן אנשים? כן, אני מאמן אישי, אבל אני מאמן גם קבוצות כאלה של ילדים, מגילאי 11 עד 14. כרגע במלחמה זה לא פועל, אתה יודע, כי יש הנחיות וכאלה, אבל זה מה שאני עושה, לאט לאט אני גודל. יש לי כרגע 2 קבוצות, 6 מתאמנים בכולל, וכרגע אני מחפש איך להגדיל את זה וכזה. מגניב אחי, זה מגניב מאוד, אחלה של יוזמה. מה אני אשאל אותך? יש לך איזושהי מטרה מבחינת ספורט? מה המטרה שלך עכשיו? 100 מתח בעצם. לא, אבל זה כאילו, זה גם מהמתח, אבל יש גם את ההכנה לצבא, שזה גם איזושהי מטרה שאני רוצה, איפה אתה רוצה ללכת בצבא? אני רוצה להגיע לסיירת מטכ"ל, זה משהו כזה שנכנס רק לאחרונה לראש שלי. בהתחלה, אתה יודע, כיתה י' כזה, אפילו לא חשבתי על זה בכלל, גם על הצבא בכלל, כאילו זה לא היה בראש שלי. וכאילו כל הזמן אמא שלי כזה, אתה יודע, היא עשתה לי היפנוזה כזאת, היא אמרה לי, תלך ל-8... אל תהיה קרבי. כן, תלך ל-8200, אתה חכם, אתה מחשבי וזה. ולא יודע, פתאום כאילו ראיתי את אח שלי שהוא שריונר, ראיתי אותו כאילו בלוחמה, ראיתי איך הוא נהיה בן אדם, כאילו הוא התבגר, הוא לקח את עצמו בידיים. זה בונה בטירוף הדברים האלה. לגמרי, וראיתי אותו כאילו איך הוא משתפר, ואמרתי, אני רוצה גם. וממש נכנס לי הג'וק הזה על סיירת מטכ"ל, כי ידעתי כאילו זה יחידה שהיא בטופ. זה יחידה שהמבצעים מתכוננים למבצע, כאילו מתאמנים משהו כמו חצי שנה עד שנה, שזה דברים שמתכננים אותם ועושים הכל בצורה מדויקת, ובתכלס אתה צריך להיות בן אדם שהוא מדויק. אז כאילו ראיתי את זה כאיזושהי מטרה, שאני רוצה להגיע גם להיות בן אדם כזה מדויק, בן אדם שיודע לבוא ולתכנן הכל ולארגן את הסביבה, בשביל שהכל יעבוד כמו שצריך, ולא יהיה פלטות, כאילו, וזה משהו כאילו שמאוד משך אותי, היחידה הזאת, והתחלתי להיכנס לכושר קרבי, ובתכלס, כאילו, אני כבר חצי שנה בכושר קרבי, לצערי אני פצוע ברגליים. כן? נכון, כתבתי לך גם, אני זוכר שהיית על הסטורי. זהו, אז אני פצוע גם ברגליים. זה באסה? כן, אז יש מצב שאני בא לאימון כאילו, ואני מפציץ, ואני מגיע בסדרי הגעה הראשון, ואני באמת, כאילו, מפציץ שם והכל, ונותן את ה100%, ויש אימונים שאני פשוט מגיע, ואני מרגיש את הרגל, ואני פשוט לא יכול לתפקד, אז אני רק זוחל, ועושה חיזוקים. חייב להיזהר עם זה. אני בחיים לא היה לי פציעה רצינית, היה לי כאילו איזה, אני רץ 3 שנים כבר באופן עקבי, היה לי אולי פעמיים של איזה חודש וחצי שהתחלתי להרגיש כאבים באיזה מקומות, ליד הברך היה לי איזה נקודה, והיה לי איזה משהו כזה בחיבור בין הכף רגל לעקב כזה, קצת יותר בלמה, לא יודע מה השם של זה, אבל היה לי איזה כאבים של איזה חודש וחצי ככה, וזהו, פשוט הורדתי עומסים, כי זה... מה זה מסוכן? מה זה באסה להיפצע אחי לאיזה כמה חודשים? זה דופק הכל. אני יכול להגיד לך שהייתי פעם רץ, כאילו, מתי שהתחלתי ממש את התהליך, לפני עוד שנכנסתי לפוקוס, לכושר קרבי, התחלתי לרוץ, התחלתי להיכנס ממש משמעת עצמית, הייתי קם 5 בבוקר באמת, וכאילו, קורא ספר, כאילו ברמה כזאת, הייתי נכנס לאיזשהו מוד כזה, שאני במשמעת עצמית מוחלטת. ואני זוכר שהתחלתי לרוץ, וראיתי את אח שלי, שאח שלי כאילו אולטרה מרתוניסט, והוא רץ המון. עכשיו ראיתי אותו וראיתי את זה כאיזשהו
מודל לחיקוי כזה, שאני גם רוצה להיות כזה, לא להגיע ל100 קילומטר או אולטרה מרתונים אחרים, אתה יודע, זה לא בשביל אתגר, אבל כן. להיות כזה סוס, לקחת את עצמי בסופר רצינות. לגמרי. בטח, אחי. אז הגעתי, כאילו, אתה יודע, התחלתי לרוץ 5, בהתחלה זה היה 3 שבכלל כמעט ולא סיימתי אותם, 3, ואז 5, ואז פתאום אני עולה קצת בקילומטרים, 8, 10, ואז אני רואה, ואז אחרי כאילו, שאתה מגיע ל10 קילומטר, אתה אומר, וואו, זה המון 10. ואתה רץ הרבה 10, ואתה אומר, בונה, כאילו, זה קל. זה קל ממש. אז אתה עולה מה10, וברגע שאתה עולה מה10 זה ממש התמכרות כזאת. אתה כבר תופס את עצמך גם בונה, מה זה, אני רץ 10 קילומטר, רץ 15, כמה שאתה לא עושה, זה כאילו, זה מרשים את עצמך, אתה מעריך את עצמך יותר. לגמרי. זה מוסיף הרבה, אני חושב שאיך שאתה מעריך את עצמך גם, זה אומר עליך, זה כאילו משפיע המון על היום יום שלך, על אם אתה נהנה מהיום יום אפילו. לגמרי, אתה עושה ריצה בבוקר ואתה, יש לך... אתה בן אדם אחר אחר כך. יש לך הוכחה, כאילו שוואלה רצתי, אני גבר, אני הכי גבר בארץ עכשיו, כאילו רצתי 10 קילומטר בבוקר. אחי, אני קם בבוקר, ב5 בבוקר, עושה ריצה, חוזר הביתה, מתקלח, הולך לבית ספר, רואה אנשים שקמו לפני 20 דקות ישנים על השולחן. זהו. מה זה, אני מלך העולם. לגמרי. אבל אני יכול לספר לך שהייתי רץ בבוקר, הייתי קם ב5, הייתי קם ב4.5 אפילו לפעמים, והייתי רץ 10 קילומטר, אני אומר, הגעתי אפילו ל20 ומעבר, נגיע לזה עוד, והייתי רץ מלא והייתי מגיע לבית ספר. עכשיו, אתה יודע, אתה רץ בבוקר, אתה קם ואתה נהנה ואתה ערני לכל היום. עכשיו, היה לי, כאילו, ממש, לא היה לי רצון לבוא לבית ספר, לא היה לי רצון להישאר בבית ספר, לא היה לי רצון ללמוד בבית ספר בכלל. אחרי הריצה אתה אומר או בכללי? לא, בכללי, באותה תקופה, כיתה י'. וממש, כאילו, לא היה לי רצון כאילו להיות בבית ספר, אז אני זוכר שהשיעורים היו משעממים. עכשיו, כאילו, ברגע שאתה לא רוצה ללמוד משהו ואתה משועמם ואתה לא יכול לעשות כלום, אתה תירדם, כאילו, סביר להניח. אז ממש, אני זוכר, הייתי רץ, הייתי ערני, הייתי קם בבוקר כאילו כמו פנתר, והייתי נרדם בשיעורים. לגמרי, והייתי נרדם כאילו בשיעורים, אז זה משהו כאילו, זה היה הקטע שכאילו לא שמתי על הבית ספר כזה. כן הייתי בתוך כל ההתפתחות הזאת, כן הייתי בתוך העבודה הקשה ולעשות. כן, לפעמים יש לך, הבית ספר לא מלמדים אותך פשוט, אתה רוצה לחיות, אתה רוצה להתקדם, אתה רץ, אתה דואג לעצמך, כושר קרבי, יש לך מטרה להיות ביחידה מובחרת בצבא, והבית ספר אתה מרגיש שהוא לא מקדם אותך. אתה בא לשם, אתה לומד דברים שלא בהכרח מעניינים אותך, בשביל תעודת בגרות שאתה לא בטוח שתשתמש בה, וזה מתסכל כאילו. לגמרי. אני יכול להגיד שהבית ספר, כאילו, העניין של הבית ספר, זה לא שאתה לומד חומר כאילו שהוא לא מעניין. לפעמים גם החומר יכול לעניין. אני יכול להגיד לך, עשיתי בגרות בתנ"ך, וואלה, זה בגרות מעניינת היה. כאילו, אני זוכר, למדתי את הסיפורים, וזה היה מעניין. אבל... באמת, גם אני הכי תנ"ך. זה מעניין. רוב הזמן לא בהכרח אהבתי את זה ביסודי, אבל בי"א הייתה לי מורה, תקשיב, הייתה לי מורה מטורפת, הייתי בה כל שיעור, היא הייתה עושה לנו את זה פשוט שעת סיפור, הייתי מחכה לזה, תקשיב, זה באמת צריך לדעת ללמד את החומר, היא לימדה בצורה מעניינת מאוד, כל סיפור אחי, כל שיעור אני במתח אחי, מה יהיה בשיעור הבא כבר, זה היה מטורף, סיפור יוסף אחי, מה יהיה איתו בסוף, הוא ימכר, הוא פה, הוא שם, הפך למלך, שמע, זה כאילו, זה רק מראה עד כמה, פשוט הבית ספר כרגע ברמה נמוכה, החומר עצמו, בין אם הוא רלוונטי או לא, שהרוב הוא לא רלוונטי ליום יום ולחיים הבוגרים שלנו, זה כאילו גם עד כמה המורים יש להם השפעה, עד כמה, אם יש לך מורה טוב עם ערך מוסף שהוא מעביר, והוא יודע ללמד את החומר בצורה טובה ומעניינת, זה כאילו משנה לחלוטין את החוויה, זה Game Changer. יש לי מורה לאנגלית, שהיא פשוט היא עצובה, היא כל פעם מבואסת כזה על החיים שלה, עושה לנו אנסין פשוט כל שיעור, שכאילו בסדר אנסין, חברה תרגל את האנגלית, אבל היא לא, אפס השקעה אחי, שלא אכפת לה. היה לנו במבחן האחרון, תקשיב, שני המבחנים האחרונים, המבחנים, שתי כזה, הבגרות של י"ב זה, הבגרות בי"א זה אנסין כזה, הבגרות בי"ב זה אנסין, ואחרי זה פסקת טיעון כזאת. אחי, עשתה לנו, המבחנים הם פשוט בגרויות משנים קודמות, אז עשתה לנו שהפסקת טיעון במבחן האחרון,
הייתה בדיוק אותה פסקת טיעון מהמבחן הקודם. הקודם, והיא לא קראה את זה אפילו. אחי, היא לא קראה את המבחן לפני שהגישה לנו. זהו. זה מטורף. ברגע שאתה... עד כמה רמת השקעה נמוכה, אחי. ברגע שאתה מרגיש השקעה וזה, אז יותר... זה יש את האנשים שנים עכשיו. יותר... ברגע שאתה בבית ספר יואו. ואוהבים להעביר לך את החומר, אז גם יש לך תשוקה ללמוד, כאילו... בטח, אחי, יכולים ללמד דברים מעניינים, וואלה, התנ"ך זה, אומנם זה הסיפור שהוא... בואנה, אחי. מה זה? מהטלפון? כן, אבל זה עדיין צלם. זה לא אמור להפריע. מתקשרים אליך? לא, התקשרו איזה פעמיים ושלחו לי אס-אמסים, לא חשוב. טוב. קיצר, החומר יכול להיות מעניין, אבל זה תלוי איך מעבירים אותו גם. כאילו, יש לך דברים שלא מעניינים, כמו, לא יודע, לשון נגיד, שאתה, כאילו, לדבר שלא תבין לא נכון, לדבר, אני חושב שזה אחד היכולות הכי חשובות שיכולות להיות, לדעת לדבר בצורה טובה, להעביר את המסרים שלך, אבל לשון, כאילו, לא מלמדים את זה בצורה מעניינת, מלמדים את כל הדברים, אני לא זוכר אפילו את השמות, אבל משקל שלו, של מילה, אני לא זוכר מה זה. זה לא... זה כאילו, כל הדברים המפגרים האלה. אני אגיד לך מה, הרצון כאילו... לא מלמדים בצורה מעניינת. הקטע שלא היה לי רצון ללמוד, גם בגלל שלא מלמדים את החומר בצורה מעניינת, אבל גם בגלל המחשבה שברגע שאתה לומד בבית ספר, אתה לומד בעצם מה שכולם לומדים, אז אין לך איזשהו פער מידע, אין לך איזשהו יתרון. אתה לא משתפר ככה ביחס לכם, אתה נהיה עוד אחד. כן, אתה נהיה עוד אחד, וזה הרגשה. אנחנו לא רוצים להיות עוד אחד. נכון. כאילו, אני מניח שרוב האנשים רוצים להיות מיוחדים, נכון. שונים, טובים יותר. אז מסתבר שכאילו, לרוב האנשים במודע, זה לא מעניין אותם, כאילו, זה לא מעניין אותם שהם עוד אחד בבית ספר. עכשיו, כי זה רגיל, כי כולם זורמים להיות עוד אחד. עכשיו, בי"א כאילו, גם אותו דבר היה שלא עניין אותי כל כך, והגעתי למצב שרוצים אפילו, כאילו, אולי אני לא אגש לבגרות, ברוב הכמות חיסורים, ושאני לא משקיע, וציונים בפח וזה. ואז הבנתי כאילו שאני יכול לנתב את הלימודים, אני יכול לנתב את הבית ספר, להשלמת משימות שהן לא כל כך חיוניות עבורי, והן לא כל כך מעניינות עבורי, אבל אני עדיין משלים אותם, כאילו, כדי לעשות וי כזה, ולפתח את ההרגל הזה של השלמת משימות, שהן לא הכי מעניינות. אבל מה לדוגמה? נגיד, אני עכשיו צריך ללמוד לאיזשהו מבחן, שהוא לא כל כך, כאילו, גם הבגרות, כאילו, דברים שהם לא כל כך יעזרו לי בטווח הארוך. ואני יודע את זה, אני יודע שהם לא, כאילו, זה לא מה שיעזור לי עכשיו להגיע לאן שאני רוצה. בגרות בתנ"ך לא תעזור לי להגיע לסיירת מטכ"ל. אבל מה שכן, הלמידה והמשמעת הזאת לשבת וללמוד גם משהו שהוא לא הכי מעניין לך, זה יכול לנתב אותי גם לעשות משימות בצבא שאתה לא רוצה לעשות, אז פה אתה מפתח את ההרגל הזה, לעשות דברים שאתה לא בהכרח רוצה, אבל אתה עושה אותם כי אתה צריך, וזה למשהו גדול יותר. אני יכול להבין את זה, גם אבא שלי כל הזמן אומר לי את זה בקשר ללימודים, כי אני גם לא יותר מזה אכפת לי מזה, כאילו, בראש שלי אני רוצה להיות בן אדם מיוחד, אני רוצה להיות מוצלח אקסטרה, ואני רואה בין אם אני אשתמש בתעודת בגרות או לא, אני יודע שכרגע, כאילו בשנתיים האחרונות, אני לא שם יותר מדי חשיבות על הבית ספר, אני כזה, אתה יודע, מקבל ציונים 80 עם כזה, אבל אני לא משקיע יותר מדי שם, אני כאילו יותר בחיים של אחרי או לפני, ריצות וזה, אבל אני יודע שגם ככה, אם אני מקבל 80 בהכל, אני לא בן אדם של 80, אני בן אדם שאני רואה את עצמי בעתיד 100. מה שאני אעשה אני אהיה 100. אז אני חושב שגם ככה אני לא אשתמש במשהו שיקנה אותי אם אני אלך לתואר לדוגמה, אז לימודים ברמה של 80, כאילו להתקבל לאיזה תואר ממוצע, אני ארצה לעשות את הכי טוב. וגם אם אני לא ארצה, אני ארצה לפתוח עסק, או כל דבר שזה לא יהיה, אני ארצה לעשות את זה בהכי טוב שיש. אז נכון לעכשיו, אני כאילו גם ככה בציונים שהם, אתה יודע, לא מדהימים, אבל גם לא גרועים, ואני גם ככה לא רואה את עצמי בתור בן אדם בינוני. אז לגמרי. אני ככה לא רואה את עצמי, נכון לעכשיו משתמש בזה. זה משהו שכאילו הציונים בבית ספר, ברגע שאתה מייחס לזה ממש חשיבות. רגע, אבל רק אני אסיים, אני מסכים עם זה של לעשות דברים שקשים לנו, למרות שלא בא לנו, למרות אם הם לא נראים לנו משמעותיים, וואלה, מאמין שאם הייתי עושה את זה, וכן לוקח על עצמי אתגר נגיד,
ירדתי מ-5 ל-4, רציתי, כי הרגשתי שזה לא משפיע עליי, כאילו זה לא מלמד אותי כלום, זה מבזבז לי את הזמן, לא מעניין אותי, אבל אני עדיין חושב שאם הייתי נשאר שם ומנסה לקבל ציונים טובים, אז זה עדיין יכל לשפר אותי יותר, כאילו, כי הייתי מתנסה בלהשתפר יותר בדברים שקשים לי, למרות שאני לא רוצה. יכול להיות שפספסתי שם, אני עדיין יכול, כאילו יש בגרויות וזה, אני עדיין יכול לנסות להתאמץ בשבילם נטו, בשבילה להתמודד עם משהו קשה. נכון. כן, חושב שזה יכול להוסיף הרבה. זה חשוב. וגם הציונים, ברגע שאתה נותן, אני לא התייחסתי לזה, אבל כאילו, כן לעשות העבודה הזאת, אבל לא לתת משמעות לציונים. זאת אומרת, נגיד עכשיו אני עושה את העבודה, והמטרה שלי היא לעשות את המשימות הקשות האלה, לעשות אותן, כאילו, כדי להתרגל לעשות משימות קשות, שלא כאלה, אתה יודע, חיוניות גם, למה הן קשות? כי הן לא מעניינות. זה קשה מאוד, אתה יודע, לעשות משימה, ושלא מעניינת אותך, ולעשות אותה בצורה טובה. עכשיו, גם הציונים, כאילו, אני לא נותן לזה כזה משמעות. כאילו, הדברים האלה לא חשובים לי, הציונים. מה שחשוב לי זה הפיתוח של ההרגל הזה, של העבודה הטובה. כאילו, זה באמת מה שאני מנתב אותו, כאילו, גם לתפקיד בצבא, לעשות את המשימות האלה, שהן לא חשובות, שבעיניי אני לא רואה בהן תועלת כביכול, אבל אני יודע שיש גורם מעליי שכן יודע למה הן משמשות. יפה מאוד, אחי, זה אחלה של גישה. מה האתגר הספורט הכי קשה שעשית? את האמת... הייתי באינסטגרם שעשית את כל אתגרי מתח האלה. זה אחד מהם או שיש משהו אחר? את האמת, היו כמה. אני יכול להגיד כאילו שאתגר ספורט יכול להתחלק לשתי מקומות, כי יש אתגר ספורט שעשיתי שהוא באמת היה לי נוראי והכי קשה שעשיתי אי פעם, שזה היה מתח, ה-1500. עכשיו... וכמה זמן עשית? עשיתי את זה ב3 שעות. רגע, בוא נחשב. 3 שעות זה 500 לשעה, כל 7 שניות בערך מתח. כן, משהו כזה. לא. כן, כן. 3,600 שניות בשעה. כן. 500 לזה, זה בערך 7 וטיפה. משהו כזה. קיצר... וואו, אחי, זה קשוח. אז כן, אז ה-1500 מתח זה אתגר, כאילו, באמת, אחד הקשים שעשיתי, ונראה לי הכי קשה בתחום של הכוח. אבל עוד אתגר קשה שהיה לי, שזה לא עכשיו אתגר, אין לזה טייטל של אתגר, אבל זה כן משהו מאוד קשה, זה שעשיתי, יום אחד אני ואח שלי הגדול היינו באיזשהו אירוע משפחתי, חזרנו ב-12 בלילה, ואני ואח שלי חולים על השטויות האלה של כאילו, אם אתה עושה את זה, אני עושה את זה. וואו, אחי, יש לי חבר, אנחנו בול ככה. אז זהו. מסתובב איתו ברוטשילד, אחי. זהו, אז כזה. פתאום אני סתם... רוצה לקשור סוחים או משהו, יורד ל10 מתח, זהו, אחרי התקענו חצי שעה על הדשא הזה. אז זהו, אז כאילו... מי עושה את השקיעות צמיחה. אז כאילו, כזה, זה הכי כיף. אם אתה יכול, אני יכול, זה מטורף, זה הכי מקדם שיש. תחרות הכי בריאה, הכי מטורפת שיש. אז הוא אמר, כאילו ממש כזה, אמרתי לו, תשמע, תהיה גבר עכשיו, כאילו בוא לריצת 30. כאילו סתם זרקתי את זה בצחוק. ריצת 30 קילומטר. 12 בלילה אמרת? כן. ריצה 30 קילומטר, עכשיו זה משהו כאילו, אתה יודע, זה כאילו זה כן יכול, שתינו כאילו כזה, הוא אח שלי פסיכופת כזה, וזה, אמרתי לו, בוא לריצת 30, כאילו, סתם בצחוק בזה. ואז הוא ממש, כאילו, הוא נתפס על זה רציני. עכשיו אמרנו את זה לא בדרך חזרה שהיינו 10 דקות לפני הבית, אמרנו את זה עדיין שהיינו באירוע איזה 40 דקות לפני. ואז שכחתי מזה לגמרי, אנחנו מגיעים הביתה, אח שלי כזה בא, שם נערים, אני אומר לו, מה יש אחי? ואז הוא אומר, אחי, יוצאים לריצת 30, כאילו. עכשיו, תשמע, אני אגיד לך את האמת, אח שלי בחור מפחיד, כאילו. אחי, זה נשמע כזה כיף. לא, הוא בחור מטורף, כאילו, אם אני לא יוצא לריצת 30 איתו אחרי שאמרתי, אם אני לא אעמוד במילה שלי, הוא יהרוג אותי על זה. אז ממש שמנו נעליים, יצאנו לריצת 30. אתה בא לריצת 40 אחרי. כן, כאילו, זה, אז כאילו... לא, באמת. לא, אני פצוע, אחי, אבל בכיף, אם לא פצוע... סתם. קיצר, יצאנו לריצת 30 ב-12:30 בלילה, ויצאנו לריצה לנמל, טבלנו שם וזה, הגענו ב-4 בבוקר. עכשיו, אתה יודע, כל הדרך זה כיף, אתה יודע, מי יוצא לריצת 30 ב-12 בלילה? אז כאילו זה היה מענה,
ב10 קילומטר האחרונים, שאתה בחזור מהנמל, הרי אתה לא יכול להפסיק באמצע, למה? ברור. אתה רץ מגני תקווה לנמל, כן. 15 קילומטר, ואז אתה בנמל, כאילו, איך אתה חוזר עכשיו? אין אוטובוסים, אין זה... שתיים היינו בנמל, 2 הגענו לנמל. יותר קל להמשיך ולוותר, לגמרי. זה פשוט לא נוח. שרפנו את הספינות, אם אתה... כן, זה בדיוק מרגיש אותו דבר בריצות שלי, אחי. לגמרי. אז רצנו עד לנמל, וטבלנו שם. עכשיו, אחרי שאתה טובל, אתה יודע, שפשפות, וזה זה אחד הדברים הלא נעימים. אז ממש חזרנו, וב10 קילומטר האחרונים, שזה בערך מהקניון איילון, אנחנו רצים, אני מדדה, ואני רוצה כאילו כבר להגיע הביתה, ואני עוד שנייה מתעלף. זה כאילו אחד הדברים הקשים שעשיתי, אני ואח שלי ביחד. אבל ב-1500 מתח זה משהו כאילו, זה גם, פה זה היה 4 שעות, פה זה היה 3 שעות, וב-1500 מתח שזה היה 3 שעות, זה היה כל כך קשה כי אתה לבד. כאילו באו חברים על הדרך, ראו אותי, וואו, אתה עושה 1500, כל הכבוד, וזה נשארו איתי קצת, אבל... אתה שומע איזה פודקאסט או משהו? לא. אני לבד, כי אני לא יכול להיות עם האוזניות, כי אני צריך להיות מרוכז. תחשוב, כל דקה אני עולה ל10 מתח. אז אתה צריך להיות מרוכז, אתה צריך... וואו, זה פסיכי. אם אתה לא תעשה את זה כל דקה, אתה יכול להישאר 4-5 שעות בגינה, כי אתה לא סופר נכון. ואתה צריך להיות על הספירה. אז ממש יש לי את הגרמין, עשיתי כל הזמן כזה לפ בשעון. זה האינסטינקט? כן, אז עשיתי כל הזמן לפ, וכל לפ שעשיתי, כל סיבוב, זה 10 מתח. אז סיימתי משהו כמו 180 לפים, כי עברתי גם ל8 ו6 מתח בדקה. וזה באמת, זה היה אחד האתגרים הקשים, הגעתי למצב שכאילו, יש לי כאלה כפפות. עכשיו, לא כפפות, אתה יודע, כמו של האבות האלה שבאים בגיל 40 ומתאמנים לך כפפות כאלה של כוסיות. לא, אני מדבר על כפפות כאילו שאתה קושר מסביב למפרק, ויש לך פה איזשהו שטח כזה שהוא מחוספס, שאתה יכול להתעלות על המתח והידיים לא יקרעו. אז... למה, מה התחלת להרגיש, מה הרגשת בלי זה? אז זהו, אני אומר, הגעתי ל1000 מתח בערך, עכשיו אחרי 1000 מתח אני סתם מוריד כזה את הכפפה לשנייה, לעשות כזה בלי, אני לא יכול לעלות על המתח. וואו. וזה הגיע למצב שנתליתי על האצבעות ממש, נתליתי, כאילו הייתי עם הכפפה, נתליתי ממש על המתח ככה, וכמו בנינג'ה, אתה יודע, שנתנים על האצבעות, אז זה גם אני, ככה על האצבעות, ועשיתי משהו כמו 400 מתח רק על האצבעות, ככה, וזה היה אתגר באמת שהוא היה מנטלי, על הדרך גם נגמרה לי הסוללה, היה עם זה ממש סיפור כאילו מטורף, בסוף סיימתי את זה, הצלחתי, ויום אחרי זה קמתי, כל הכתף השמאלית שלי הייתה על הפנים, אבל באמת זה משהו שנתן לי איזושהי הוכחה שהאתגר הזה הוא כל כך מנטלי, ולא חושב שהרבה אנשים מוכנים לעשות אתגר כזה. גם כאלה שכן טובים במתח ויכולים לעשות המון מתח, לצאת לאתגר כזה, להתחיל להגיד, אני עכשיו בשלוש שעות הקרובות עושה 1500 מתח, זה משהו שהוא מאוד קשה, זה קשה מנטלית לצאת לזה בכלל. זה יפה מאוד, אחי, זה באמת מטורף כל הדברים האלה. אני גם אוהב לקחת את עצמי לקיצון, אבל לא, באמת, אני לא יכול לומר את זה, אני לא עשיתי את זה יותר מדי פעמים. כאילו, המרתון, עשיתי את זה, אבל חוץ מזה, אני כן מתאמן הרבה, אבל אני לא עושה באמת יותר מדי אתגרים כאלה שאני לוקח את עצמי פשוט לקיצון. אני חושב שזה שיש לך אח כזה, זה באמת מטורף, זה סביבה כאילו מנצחת בקטע אחר. עכשיו הוא קצת, אתה יודע, גם במלחמה, גם אתה יודע, חיל השריון וקרבי וזה, אז הוא סוגר הרבה בצבא וזה מקשה עליי, אז יש לי גם נפילות מנטליות לפעמים בגלל זה, כי הייתי רגיל המון זמן. כשקשה לך הוא מרים אותך, והפוך. זהו, והפוך, אבל עכשיו שאין אותו זה יותר קשה מנטלית. אבל מה שזה עושה, זה מרגיל אותי. לא להסתמך על אנשים. זהו, לא להסתמך עליו. אז אני לבד בונה את עצמי, כאילו, וזה גם משהו, כאילו, שעוזר לי, שאני לא מסתמך עליו, אבל כן, זה סביבה מנצחת, חד משמעית. כאילו, הוא הרים אותי מאיפה שהייתי. אני יכול להגיד לך, לפני 1.5 שנה לא הייתי באותו מקום בכלל. הייתי מעשן, הייתי, כאילו, מעשן, כאילו, מעשן בקטנה, סתם מחברים וזה, לא הייתי קונה וייפים, קופסאות, דברים כאלה, אבל כן הייתי מעשן, לא הייתי עושה כלום, לא היה לי מטרה בחיים, לא היה לי כיוון ללכת אליו,
וממש הוא ראה אותי, כאילו, הוא ראה אותי, אחרי שהוא השתפר בעצמו בכלל, הוא ראה אותי והוא אמר לי, תשמע, מה אתה עושה? כאילו, הוא בא אליי רציני והוא אמר לי, מה אתה עושה? עכשיו, הוא לא בא ומשך אותי בכוח ואמר לי, בוא איתי, בוא איתי. זה לא עוזר. זה לא, ממש לא. מה שהוא עשה... אתה חייב לגרום לבן אדם להבין את זה בעצמו ולרצות בעצמו. מה שהוא עשה, הוא פשוט אמר לי כזה, תשמע, אתה חייב לבוא, כאילו, אתה חייב להשתפר, אתה חייב, כאילו, מה אתה חושב שאתה עושה עם החיים שלך? ואני בהתחלה התעצבנתי עליו, אמרתי לו, מה אתה רוצה ממני, כאילו, אני כיתה י', כיתה ט' הייתי אפילו, כיתה ט', כאילו, מה אתה רוצה ממני, אני ילד, כאילו, תן לעשות מה שבא לי וזה. וראיתי לאט לאט איך הוא כאילו משתפר, כי הוא לא לחץ על הערב, ראיתי פשוט את הדרך שלו, אחרי שהוא בא והעיר את הפנים שלי, כאילו, ראיתי את הדרך שלו. קיבלת השראה. זהו, אני רוצה גם את הדרך הזאת, אז ממש זה מה שעשיתי, כאילו, ראיתי את הדרך שלו, לאט לאט כזה התרחקתי מהסביבה, העדפתי להיות במקום שאני יכול להשתפר ואין איזשהם דעות חיצוניות שיכולות להשפיע עליי. כן, זה גם מגניב, גם הדעות חיצוניות, רגע נגיע לזה, כי זה גם הייתה אחת השאלה שלי, אחת השאלות רציתי לשאול איך נחשפת לזה, כי ראיתי שהיה לך סרטון של איזה השינוי שלך בעמוד. כן, ממש. אז רציתי לשאול אותך מה גרם לזה, ווואלה, זה מגניב מאוד. עניתי לך על השאלה. כן, בלי שאלתי. גם זה שזה באמת אח, שזה כל כך קרוב, זה באמת, כמו שאמרת על הדעות החיצוניות, מה שלא משנה מה יגידו לך, אחי, אח שלך איתך, נכון. מה יעשו? יש לי את הסביבה הזאת. שיגידו מה שהם רוצים, כאילו לא משנה מה אתה עושה, אתה מעלה סרטונים, אחי, יש לך סביבה, אתה בסביבה מנצרת הכי טובה שאפשר, פאקינג אח שלך. לגמרי. זה יכול להגיד גם תאריך את זה בטירוף, אחי, לי נגיד אין אח כזה, יש לי כאילו חבר קרוב, אבל עדיין זה מגניב רצח. אני יכול להגיד לך גם שכאילו זה משהו שהוא גם חיזק את הקשר בינינו לגמרי. בטח. לפני זה לא הייתי מדבר איתו, זה היה מכות ולא מדברים יותר, כאילו. ומי המנצח? לא, הוא היה שובר אותי, אבל כאילו זה ממש חיזק את הקשר בינינו ועלינו ביחד למעלה, באמת שתינו. אתה יודע, זה מגניב כל האתגרים האלה. זה נתן לי מוטיבציה, גם לפני איזה יומיים, אני סתם ככה יוצא לגינת כושר, אמרתי בוא נעשה כמה מקבילים שאני רוצה. אני אהיה פה איזה 40 דקות, יש לי גם את ההרצאות שאני מעביר, אז התאמנתי כזה בין הסטים על ההרצאה, כזה אחרי זה גם, אמרתי, אני לא חזק בזה במיוחד, אני גם שוקל הרבה, שוקל הרבה יותר ממך בטח. לא, אני שוקל 67 יחסית. אני שוקל איזה 84-5. לא, אני יחסית למשקל, לגובה שלי, אני... כן, לא בסדר, תסוס, אחי. אז עשיתי איזה 120 מקבילים, שזה אחרי זה הייתי גמור, כבר לא הצלחתי את הכשל שלי, זה לא עבד. אין, יד אחורית בכללי זה משהו שמתעייף. וגם החזה, זה היה כזה אחד רחב יחסית. לא, זה בס. אבל זה כיף לדחוף את עצמך לקצה, כי גם לפני איזה חודש יצאתי לגינת כושר, ושמתי לי כמטרה לעשות הכי הרבה שלי, והצלחתי 100. אז עכשיו כזה 120. מדהים. שיפור קטן. אני יכול גם לדחוף לקצה, כאילו גם... אתה תעשה 1,000, אבל... לא בטוח, אבל לא, לדחוף את עצמך לקצה, כאילו, אני יכול להגיד יש אתגרים ספורטיביים, אבל יש גם אתגרים כאילו מנטליים מאוד מאוד קשים, הרבה יותר לעשות ריצת 30 שעשיתי, כאילו, הייתי עושה קבוע, ריצת 30. לאנשים כמונו, זה כאילו, האתגר של הספורט, זה כאילו בא בטבעיות יחסית. נכון. כאילו, זה אומנם אתגר קשה פיזית, אבל זה יחסית באזור נוחות שלך, אתה כל החיים מתאמן, כאילו, לא יודע אם כל החיים, אבל אתה מתאמן הרבה, אתה בכושר, אתה אוהב את זה. אז כאילו, האתגר של הספורט זה קשה, מרתון, זה קשה רצח. אבל זה כאילו מה שאני עושה בלי קשר כי אני אוהב, פשוט לקחתי את זה לקיצון. כן. אז נגיד בשבילנו באמת אתגר טוב יהיה לקחת לדוגמה מבחן ולנסות לקבל ציון כמה שיותר טוב. או דברים כאילו... אגב, שתדע, אני כאילו סתם בא לי כזה להשוויץ, אבל עשיתי מתכונת ראשונה שלי בתנ"ך, קיבלתי נכשל, ועכשיו קיבלתי את הציון לבגרות וקיבלתי 81. לא סתם, כאילו אני מתלהב כי זה לא משהו שהיה בראש שלי, כאילו היה לי, אני אומר לך הייתי מגיע פעם בשבוע לבית ספר וכאילו זה שינוי דרסטי שאתה מבין שאתה יכול לנתב את זה למשהו שאתה כן רוצה, למטרה שכן לך, אז כאילו ברגע ששיניתי את החשיבה הזאת, את הנקודת מבט אם אני אשיג ציונים בבית ספר, זה לא ייתן לי כלום, אם אני אעשה את העבודה הקשה ואני אראה לעצמי שאני מסוגל, זה יכול להביא אותי
להתרגל, לעשות דברים כאילו מאוד קשים ומאוד שנראים לי כאילו שהם לא בשגרה שלי, ולעשות אותם ולהתרגל לשינויים, זה הביא אותי למצב כאילו שראיתי שינוי, ראיתי שינוי כאילו מטורף, ומי נכשל 81 בבגרות כאילו וזה גם היה הבגרות הכי קשה שהייתה עד עכשיו בתנ"ך, תבדוק אותי, אני חותם לך, אז זה גם משהו, גם אתגר מנטלי. ואני יודע שאתה כאילו המראיין של הפודקאסט, אבל הייתי שמח אם נדבר קצת יותר על הרצאות. בטח אחי, מה שאתה רוצה. אנחנו בשיחה חברית אחי, זה לא חייב להיות ראיון. אז אנחנו באותו ראש. אפשר להיות כמה שיותר אותנטי, למה? אתה גם עם עומר באת למפגש הזה מתישהו? זהו, אז אני חלק מהמחזור של הבילדרס. רק שיבינו, המפגש הזה זה עומר שנול, איזה בחור מהאינסטגרם שהעביר המון הרצאות, והוא עושה כזה פעם בחודש, הוא גם היה פה בפרק, הוא לא יודע פשוט מה יעלה מתי, אבל הוא עושה מפגש פעם בחודש של חבר'ה בני נוער שמעבירים הרצאות, הוא מדרבן אותם, זה אחלה יוזמה, הוא רוצה לשנות את התוכן שמלמדים במערכת החינוך, מטרה מבורכת, אז כן. כן, אז שנול הייתי גם הרבה לפני שנול, הרבה לפני שהכרתי את שנול, אח שלי היה חבר שלו, אבל כאילו אח שלי חבר שלו, אבל לא הכרתי אותו אני אישית, עכשיו אנחנו חברים מאוד טובים, הרבה לפני זה, תוך כדי שנכנסתי לעולם הזה של ההתפתחות אישית, אז גם נכנסתי לזה בצורה שהיא ספורטיבית, אתה יודע, ריצות, כוח הייתי עושה בעבר, הייתי במכון מתאמן המון שנים, הייתי פאורליפטר כזה וזה, אבל כאילו נכנסתי לעולם הריצות, לעולם האירובי, ונכנסתי להרגשה הזאת של לצאת מאזור הנוחות, של לעשות דברים שאני לא רגיל לעשות, כאילו דברים שמפחידים. עכשיו, דברים שמפחידים, אני יכול להגיד שיש דברים שמפחידים הרבה יותר מלעשות אתגרים מטורפים פיזית. יש אתגרים מנטלית מאוד קשים, כמו לדבר מול קהל, לעשות הרצאות. אז זה איזשהו משהו שהוא חלק מהתהליך של ההתפתחות אישית שהתחלתי ממנו, שגם אח שלי אמר לי לעשות, והוא דרבן אותי לזה. אז העברתי כמה הרצאות בחיים שלי. כן? מול מי העברת? אז זהו, אז בהתחלה זה היה הרצאה ראשונה אי פעם, העברתי מול המשפחה, זה היה הרצאה נוראית. בטח, אבל איזה כיף. כן, לגמרי, זה היה הרצאה נוראית, העברתי אותה כאילו על הרגלים ועל יציאה מאזור הנוחות. יפה, דווקא למשפחה זה... כן. זה כאילו בהכי נגיש, אבל זה מביך כזה. אין נביא בעירו. אין מה? אין נביא בעירו, מה זאת אומרת? כאילו, אם אתה עכשיו תבוא לחברים שלך, לסביבה הקרובה שלך, ותגיד להם, אני נביא, אני מעכשיו אלוקים. אז הם יבואו ויגידו לך, תגיד, אתה טמבל כאילו? כן, כן, הבנתי מה, לא הכרתי את הציטוט, אבל הבנתי את זה. הבנת. כאילו שאנשים שאתה כבר מכיר, אם אתה פתאום תשתנה ותתחיל להתנהג כמישהו אחר, כאילו, תתחיל לקחת על עצמך הרגלים חדשים, או תתחיל לשנות, כאילו, יורידו לך קפה, יגידו לך מי אתה, זה לא אתה, מה אתה עושה, אתה טמבל, אבל אם תעשה את זה מול אנשים חדשים, אז כאילו הם לא מכירים אותך. נכון, אתה יכול בשנייה להראות להם זהות חדשה, שהם יגידו וואו, כאילו, הם לא מכירים אותך. בגלל זה אני מת על סביבות חדשות, עברתי בתיכון כיתה זה 3 פעמים. וואו. כן. ובכללי אני אוהב להיות, כאילו ללכת למקומות לבד, אני אוהב ללכת למקומות חדשים לבד, לדבר עם אנשים חדשים, כי אין להם שום כאילו judgment עליך, הם לא שופטים אותך בשום צורה, כי הם לא מכירים אותך, אין להם מושג, זה מטורף, אז כאילו התנהגות שאתה עושה ביום יום, אתה יכול לשנות אותה לחלוטין מול בן אדם חדש ולא יהיה לו מושג, כי הוא פעם ראשונה שהוא רואה אותך. לגמרי. אז למה אמרת את הציטוט הזה אבל? כאילו זה הכניס אותנו למקום מגניב כזה, אבל באיזה הקשר אמרת את זה? זה בהקשר שהגעתי למשפחה וכאילו, אתה יודע, בכללי המשפחה, אנשים קרובים, יתמכו בך תמיד, אבל הגעתי, הרציתי, ווואלה זה היה קשה, כי אתה מול אנשים כאילו שאתה מכיר שנים, ופתאום אתה בא אליהם עם זהות חדשה ומביא להם מידע כאילו, וזה היה קשה, הם גם דיברו באמצע, וזו משפחה שהיא מוחצנת, כאילו, אתה יודע, שאלו שאלות, וכאילו, אתה יודע. זרמו אבל? זרמו, אבל אתה יודע, זה היה קשה. כן. אז זה היה ההרצאה הראשונה שלי. כמה זמן עשית את זה מולם? 40 דקות, שעה אפילו. יפה, מה זה המון להרצאה ראשונה, אחי. עשיתי ממש מצגת וזה. מגניב. אני, הרצאה ראשונה שלי עשיתי איזה רבע שעה ככה, אבל
יפה מאוד. זהו, אז... ואז למה עוד עשית? למי עוד? ואז עשיתי הרצאה שנייה. זה היה הרצאה, שנייה אני אגיד לך. זה אני חושב היה הרצאה מול המשפחה השנייה שלי, מצד אמא. הורים גרושים כאילו? כן, הורים גרושים, אבל כן, מצד אמא למשפחה השנייה. וגם זה היה פחות קשה, כי הם יותר באו במטרה של להקשיב וללמוד. המשפחה השנייה באו למטרה של לרצות אותי כביכול, להגיד וואלה הוא מעביר הרצאה בוא נתמוך. אבל לא ללמוד, לא להקשיב, פחות. אז זה היה גם הרצאה שהיא קשה, אבל פחות. גם על הרגלים כזה, את ההרצאה? כן. ואז... רואים את השיפור בין הרצאה להרצאה, נכון? נכון. אתה צובר ניסיון, כל רן שאתה מעביר לה. וגם אם אתה לא צובר ניסיון, כאילו, סליחה, גם אם אתה לא מעביר אותה יותר טוב, אתה עדיין באיזושהי זהות שהיא יותר חזקה. זאת אומרת, הרצאה שלישית, בוא נגיע לזה, עשיתי אותה מול הכיתה של אחי הקטן, הכיתה בבית ספר. איזה גיל? כיתה ו'. הלכתי לעשות להם, היה איזשהו שעה חופשית, והמורה כתבה להורים, מי רוצה אולי לבוא להעביר פעילות. אני ישר קפצתי על ההזדמנות, אמרתי יאללה, זו הזדמנות לצאת מאזור נוחות, והלכתי, העברתי להם פעילות פלוס הרצאה. עכשיו ההרצאה, מה היא הייתה? היא הייתה הרצאה של 3 דקות. אמרתי להם, זה היה הרצאה על יש לי קשב וריכוז מאובחן, אני לא לוקח כדורים, לא כלום, אני גם לא כאילו מאמין בזה שיש לי, אבל בסדר. אמרתי, אני ארצה להם על זה, אני אגיד להם שוואלה, קשב וריכוז זה לא סוף העולם, זה כלום. כאילו, מה זה קשב וריכוז? ואז... דווקא תובנה חזקה. נכון. זה גם ילדים כיתה ו' יכולים להבין את זה. נכון, אז אמרתי להם, כאילו, מי שיש לו קשב וריכוז, אני יכול לתת לכם טיפים איך להתמודד עם זה דרך הספורט וזה. לאחר מכן העברתי להם פעילות של 40 דקות. גם את הפעילות לא ידעתי בכלל להעביר, כאילו, העברתי את זה, זה היה טיפה, כאילו, חובבני כזה וזה, זה לא היה נראה טוב. אבל הנה, תראה, היום אני כאילו מאמן ילדים ואני עושה להם אימונים מושקעים ובאמת אני יודע איך לבנות את האימון, לעומת באותו זמן שלא העברתי את זה בכלל. זה משפר מאוד את היכולות תקשורת, אני חושב שהיכולות תקשורת שלנו, דיבור, כאילו איך שאנחנו מבטאים את עצמנו, זה סופר חשוב. תחשוב על זה, דיברתי על זה גם קודם באחד הפודקאסטים, לא זוכר כבר איזה, אבל תחשוב על זה שאתה כל החיים שלך, אתה הולך לדבר, כל החיים שלך אתה תהיה עם הגוף שלך, אז למה לא להשקיע בדברים האלה כבר מעכשיו? יש לך פרארי, כאילו יש לך אוטו, אז למה כאילו לא להפוך אותה לפרארי? יש לך גוף אחד, יש לך את היכולות דיבור שלך, אתה כל החיים תדבר, אז למה לא להשקיע שעה בשבוע, 10 דקות ביום, להתאמן קצת, לדבר מול המצלמה, לדבר עם עצמך אפילו, מול המראה, בשביל לעשות את זה הרבה יותר טוב, יש לך את כל החיים להשתמש בזה אחר כך. זה השקעה הכי שווה שיש לדעתי. וכאילו אני יכול להגיד לך שמאז שהתחלתי להרצות, הרציתי גם, לא סיפרתי, אבל ההרצאות האחרונות שלי היו עם עוד 3 חברים, הרצינו ל-270 ילדים, הרצינו ל3 שכבות. נראה לי הרצית יותר ממני. כן, לא... אני העברתי איזה רשמית, איזה 5 הרצאות, כאילו מול כאילו מקומות מסודרים, כאילו הקבוצות של כושר קרבי והכיתה שלי. לא רשמית, העברתי נגיד עוד איזה 10, שהעברתי סתם נגיד מול אנשים, יש סתם אפילו סיפור מצחיק, בגג של עזריאלי, יש שם, יש כמו במה כזאת, כמו... כן, אני מכיר. יש שם את הבמה הזאת עם הכיסאות, אני באתי לשם כמה פעמים נטו, סתם לתרגל כזה דמיינתי יש קהל, דיברתי, ולפעמים אני רואה שם אנשים יושבים בחוץ, אני כזה, חבר'ה, רוצים להיות הקהל שלי בהרצאה, אני מתרגל פה זה, מביא איזה 6 אנשים היום, אתמול עוד איזה 4 אנשים, כאילו מתרגל את זה ככה, אז לא רשמית העברתי נגיד עוד איזה 10 כאלה. וואו, אני יכול להגיד לך שזה דרך טובה כדי לתרגל. אני יכול להגיד לך שזה אפילו יותר קשה, לבוא לא לבוא עם הכנה, לבוא ולהתנסות מול אנשים כאילו סתם מהרחוב, שאתה לא מכיר, זה נגיד מלחיץ, זה משהו שלא עשיתי, אני מקווה שאני אעשה מתישהו שזה יהיה אחת מהכנות שלי. עכשיו אני מגלה לך שזה קיים, תעשה. זה אחד הדברים שהכי מוצאים אזור נוחות, כי זה בלי הכנה, בלי כלום. רגע, מה זאת אומרת? לדבר עם... ללכת ולהרצות מול האנשים האלה, שכאילו אתה לבוא להגיד להם, יש לי הרצאה, אתם רוצים? הפחד הזה שכאילו יבואו ויסתכלו עליך סתם אנשים שאתה לא מכיר. וזה משהו שיש להמון אנשים, גם לי יש אותו אפילו קצת,
לאט לאט כן, שוברים נכון. את הפחד זה הזה. מאוד פופולרי, גם אצלי היה לי את זה, שלא תבין לא נכון, אני לא איזה סופר מנוע פתאום, לגמרי. אבל פשוט עבדתי על זה מלא. תקשיב, מאיזה כיתה י', אפילו ט', שנכנסתי לכל העולם הזה של לשפר את עצמי, שאני רוצה להיות כמה שיותר טוב, משום מה נכנס לי כמה דברים. אחד היה הספורט, שהתחלתי להתאמן, לא, הייתי מתאמן גם לפני זה, אבל התחלתי להשקיע להיות יותר בזה. מפוקס על זה. כן, ושני, זה היה באמת זה, רציתי להתמודד עם פחדים, כאילו לשפר את עצמי. אז פשוט התחלתי לדבר עם מלא אנשים זרים, התחלתי ממש לחזק את השריר הזה אצלי, והיום אני הגעתי לרמה שאני באמת לא פוחד, כאילו כמעט ולא פוחד בכלל, לא אכפת לי מה יחשבו עליי, כאילו אני לא מתבייש מדברים כמעט, ווואלה אני ממש מבסוט מזה. זה מדהים. כאילו לפעמים אני עושה זה מה, אתמול הייתי במקסטוק אחי עם אחותי ואימא שלי, ואחותי סתם בצחוק שמה עליי כזה כובע, שמה לי כזה כובע על הראש, אני ממשיך להסתובב עם הכובע. כן, סתם, זה כאילו, מטומטם לחלוטין, אבל זה מצחיק כזה. דבר ראשון שאתה מחזק את השריר הזה, זה... גם לא היה לי כוח למקסטוק, אמרתי, נעשה את זה חוויה מצחיקה, אנשים כזה... זהו. אם מסתכלים, כי התחלתי לדבר טיפה, גם שאתה מחזק את השריר הזה של לדבר כאילו מול אנשים, אתה יודע, לדבר עם אנשים זרים, שלא אכפת לך מה חושבים עליך, זה שריר מטורף, כאילו, כי אז אתה יותר רגיל לעשות דברים שאתה רוצה. אתה מייצר לעצמך גם כל כך הרבה הזדמנויות. נכון, גם, זה משהו אחר לגמרי, אני מדבר בכלל על הקטע הזה שאתה עושה באמת מה שאתה רוצה, לא מה שאנשים אחרים כאילו רוצים שאתה תעשה, לא מה שאנשים אחרים אומרים לך. מה זאת אומרת? תן דוגמה, לדוגמה, אני עכשיו רוצה לפתוח עסק, יש לי את האימונים שאני מעביר. עכשיו, ברגע שאני ידבר עם אנשים זרים, שזה לא קשור בכלל, ברגע שאני מדבר עם אנשים זרים, ואני אתחיל לפתח את הרגל הזה שלא אכפת לי מה אנשים חושבים, ואני אתחיל לעשות דברים כאלה, אתה יודע, סתם דברים לכיף, ולצעוק ברחוב, ולהעביר הרצאות, ולעשות דברים באמת שאני רוצה לעשות, דברים שאני יודע שמפתחים אותי ואני רוצה לעשות, כמו לעלות סרטונים, שזה מביך, כאילו חלק מהאנשים זה מביך, אבל כולם נראה לי זה מביך. נכון, אבל זה משפר להלאה, והדברים האלה שמקדמים אותך, אתה פתאום עושה דברים שאתה רוצה לעשות וכן יכולים לקדם אותך, למרות שאחרים אומרים לך, וואלה, תשמע, זה מביך. נכון. אני רוצה לעשות את זה. בדיוק, זו נקודה סופר חשובה. כאילו, הרבה אנשים חיים את החיים שלהם, לפי, יש את מה שאני רוצה לעשות, ויש את מה שאחרים רוצים, או מה שמקובל, והרבה אנשים עושים כאילו, חיים את החיים שלהם לפי אנשים אחרים. חיים בגלל שככה כולם עושים, או אני לא רוצה שיחשבו עליי ככה וככה, מי אתה רוצה להיות? אתה רוצה שאתה תהיה הבוס של החיים שלך, או שאנשים אחרים יקבעו מה תעשה? לגמרי. אני חושב שזה חוזקה שכדאי לעבוד עליה, פחות שיהיה אכפת לנו מה אנשים אחרים חושבים עלינו. לגמרי. וזה, כמו שאמרת, כאילו, אני מדבר על זה גם, שהקטע הזה שזה פותח הזדמנויות מטורפות, כאילו, ברמה הזויה. אני יכול להגיד לך, יש המון סיפורים זה פתח לי הזדמנויות פסיכיות, אבל אני דווקא אספר על משהו של אחי, שקרה לו, שאני ראיתי את זה, שמתי לב לזה, כי בוא, מגיע לו את כל הסיפורים וכל העילה הזאת שאני נותן לו פה. לא מכיר אותך שלך, אחי. זהו, אתה צריך להכיר אותו. נשמע מטורף, כולם מדברים, גם אתה, גם עומר מדבר עליו. כי אני אגיד לך, לא, דבר ראשון אני רוצה לספר עליו, כי הוא הפך אותי למי שנהם. אני נותן לו את כל הקרדיט, והוא בן אדם מטורף. יש לו השפעה מטורפת, אבל הקטע הזה שהוא מדבר עם אנשים והוא פותח הזדמנויות, אני יכול להגיד לך פעם אחת, שהוא רצו לעשות בצבא, לצוות שלו, רצו לעשות להם ערב בשרים ועל האש ועניינים, ולא היה להם איך לסבסד את זה. ואז אח שלי סתם, ראינו איזה מישהו בבריכה, יש כזה בריכה עירונית אצלנו, אז ראינו איזה מישהו שהוא מסתבר, שהוא כאילו יזם כזה, הוא מארגן תרומות לחיילים ולאירועים בשביל חיילים. הוא מארגן את זה. ואח שלי פשוט סתם התחיל לדבר איתו. הוא הבין שזה הבן אדם, ובסוף הוא ארגן ערב צוות לצבא, ליחידה שלו. כאילו, סליחה, הוא ארגן ערב צוות לפלוגה, שזה... פלוגה זה מאות אנשים, לא? כן, לפלוגה, אני חושב או לפלוגה או לגדוד, לא, אני חושב לפלוגה.
לפלוגה, תקשיב, באמת, להמון אנשים, הוא פשוט ארגן ערב בשרים שהיה מושקע בהמון כסף, דרך זה שהוא פשוט הלך ודיבר עם הבן אדם ואמר לו שלום, יש מלא הזדמנויות שמחכות בחוץ. זה דוגמה להזדמנות מטורפת, כאילו, זה אחד הדברים המטורפים. זה כאילו, בא לאללה, אתה פשוט מתחיל לדבר עם אנשים, אתה לא מתבייש. זה שלום ביי במעלית, כן, כאילו, בדיוק, סתם. זה כל גם כך... עם אנשים שהם לא דיירים בבניין, נכון. אתה פשוט שלום ביי. ערב טוב, אחי, אתה רואה מישהו בערב, מה נשמע אחי, ערב טוב, כלב חמוד. זה כן, כל מיני, זה זה פשוט מדהים. להיות חברותי, זה לא עולה כלום, זה כאילו אין סיבה שלא. אני מת על זה. זהו, אחד הדברים גם זה להכיר אנשים חדשים אני גם מעלה. לגמרי. סתם, זה להכיר אנשים חדשים שכאילו, שיכולים לתרום לך המון. לדוגמה, אני אתן שאחי הגדול הוא מתחיל המון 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 עם בחורות. וזה גם איזשהו משהו כאילו, שהפאק פיפול הזה, שלא אכפת לי מה אנשים חושבים, שאני אגש אליה ולא אכפת לי אם אני אקבל את הלא הזה ממנה, אז זה פותח לו המון הזדמנויות. בונה, הוא מדבר עם המון בחורות, כאילו, זה נשמע רע, אבל הוא מדבר עם המון בחורות. לא, זה מצוין. וככה הוא מפתח את היכולת תקשורת הזאת, ככה הוא יודע איך להתאים את הבחורה אליו, ככה הוא יודע איזה בחורה מתאימה אליו. ואני יכול להגיד לך, הוא היה כבר, מאז שהוא התחיל לפתח את היכולת הזאת לדבר עם אנשים זרים, הוא היה לו כאילו כמה בנות זוג, והוא כאילו חווה דברים, אתה מבין? לא צריך לפרט, אבל... לא, חווה דברים, לא, בטח, אני מסכים לגמרי, אחי, זה שריר מטורף, זה פותח כל כך הרבה הזדמנויות, פשוט לא לפחד מה יחשבו עליך, ליזום מה שאתה רוצה, להתחיל שיחות, להכיר אנשים, לשאול שאלות, יש חוזק מטורף, כאילו יש מלא עוצמה בלשאול שאלות בן אדם ולשמוע את הסיפור שלו ואיך הוא יתמוד, כאילו אתה יכול להביא כל כך הרבה תובנות מאנשים שלא תיארת לעצמך. אני סתם לפני איזה שבוע התחלתי מלא לשחק כדורסל עכשיו מהמלחמה, לא נגעתי בכדור איזה שנתיים, הייתי בטט בקבוצה ומאז הפסקתי, אבל כל הזמן בבית ספר שלי, ופתאום אני רואה שם אנשים שכאילו גם היו בבית ספר לפני שנה, שנתיים, מהשכונה כזה, שלא יצא לי לדבר איתם, ואני מדבר עם איזה בחור, שניים, כאילו יש להם חיים שלמים של חוויות. זהו, סיפורים, תובנות. אני פשוט יכול ללמוד מזה ולהבין מזה המון. יש כל כך הרבה לקחת מאנשים זרים, או משיחות, מאנשים בכללי. זה משהו שאנשים לא עושים כל כך. לגמרי, זה משהו שכאילו, זה גם משהו כאילו שהוא כיף לעשות בסופו של דבר. זה כיף רצח. אתה מכיר אנשים חדשים. אתה גם תמיד בא בחיוב, אתה לא יודע, מחמיא לבן אדם או משהו, כי תמיד יש אנשים מגניבים, אתה רואה דברים חדשים, אתה כזה וואו, איזה כיף, איזה מגניב. צריך מלא לדבר עם חיילים, כאילו, או נשקים, איפה אתה משרת, איפה אתה זה, צריך עזרה עם השק, תמיד עם השקים הענקיים האלה. כן. יש פה 1000 רובים. רגע, אתה עכשיו בי"ב, נכון? אני בי"ב. אתה יודע א', היה לך צו ראשון? כן, היה לי צו ראשון, היה לי גם, כאילו היה לי כמה מיונים וזה. איזה מיונים יש? לא, סתם, כאילו יום המאה וכזה. יום המאה. כאילו, כן, כזה, אז בקיצור, רציתי לשאול אותך, מה, כאילו, אתה י"ב? מה לוז עם הצבא? כן, היה יום סיירות. עד לפני חודש הייתי 72, אז העלו לי ממש באחרונה, אחרי הימי סיירות, אז לא יכולתי לעשות. מה אתה הולך לעשות? כרגע אני רוצה לעשות באוקטובר, אבל אני מתגייס לאוגוסט, אז זה לא עובד. אז אני רוצה לראות אולי דרך שאני אוכל לדחות. אני כרגע גם... לא רוצה שנת שירות. אבל כרגע אני מתמיין לטייס. עשיתי רק את המיון הראשון לפני 4,000 אפילו. זה מיון חדש שיש. אבל אם אני עובר את הירפ א'... מה, של הריכוז? כן, במחשב שלי בבית, כן. כן, אני גם... וואלה, זה כיף כזה, אחי. כן. הימים של הפורטנייט, אני סוס... והתקבלת? כאילו... לא, עשיתי זה לפני יומיים. אז אני צריך לקבל... גם. באמת? כן, זה מה שאני עשיתי. יואו, זה קטע? מעניין אם תעבור. אז אמרו תוך שבועיים... מעדכן אותך. אז אמרו תוך שבועיים יחזירו תשובה, אם אני במקרה עובר את זה, ואז יש את הירפ האחד, שזה ה... ירפ א'. ירפ א', ירפ ב', ואז יש פסיכולוג, ואז אם עוברים... זה לאן שאתה רוצה להגיע לטייס? לא יודע, אני לא יודע עדיין, אבל אם אני עובר את כל אלה, אז אני מקבל
גיבוש טייס באוקטובר, ואז אוטומטי דוחה לי את הגיוס. אז אני אראה. זה מה שאתה הולך. בינתיים זה מה שאני רוצה לעשות, לא יודע עדיין מה יהיה אם אני ארצה או לא בכלל להיות בטייס, אם אני אעבור את השלבים האלה, מי יודע, עוד לא קיבלתי תשובה חיובית על השלב הראשון, אבל זה המצב שלי בינתיים מבחינת הצבא. רגע, אני שיניתי את הגישה שלי כמה פעמים לגבי הצבא, אני לא הייתי בטוח אם אני רוצה קרבי או לא. זה מה שבאתי לשאול. אבל דיברתי עם כמה קרביים, וזה הביא לי פשוט מוטיבציה, אחי, זה נשמע כל כך מפתח, כל כך... זה מבגר. אנשים טובים ביחידות הטובות. זה מבגר, זה עושה אותך בן אדם כאילו שונה לגמרי. זה מדהים, הסביבה גם, הסביבה שם, זה אחד הדברים מטורפים. ואולי גם לאנשים שאוהבים כושר, נראה לי זה כזה. אם אנחנו נכנסים לזה בסבבה, נראה לי זה יכול להיות כיף, כאילו. כן, לגמרי. אז זה משהו מעניין. רגע, יש לך עוד שאלות? הכנת עוד הרבה שאלות? שאלתי אותך בערך אחת מתוך איזה 7 שיש פה. וואו. לא, הכל טוב, לא נספיק את כולם כנראה, אבל זה עדיף רגע, תגיד, כאילו אני עדיף לצאת עוד 10 דקות? כאילו, נספיק? מה שאתה אומר? סבבה, לי לא אכפת. יאללה, סבבה. למה, יש לך אוטובוס או משהו? לא, אני עם רכב, אבל אני צריך להביא אותו לאמא שלי. הרכב הזה של הרכב חברה הזה הורג אותי, אני מסתמך על אמא שלי. אתה מבין, אני מסתמך עדיין על אנשים. עזוב, אני לא... לא מקצוען, אחי. צריך להשתפר. לגמרי. צריך להרוויח רכב כבר. אתה צודק. סתם, אני בולבול במצב. מה ההישג שאתה הכי גאה בו? הישג? וואלה, זו שאלה טובה. את האמת, אני שמח שכאילו, אני לא נפלתי ללחץ חברתי, כאילו, אני לא יודע אם זה הישג, כי כאילו זה לא, זה הימנעות ממשהו, אבל... זה מאוד... אבל זה הישג, זה מרשים וזה קשה וזה... זה הישג מטורף, כי ליפול ללחץ חברתי זה משהו היום מאוד קל, מאוד קל, אחי. לאנשים, כאילו, הרוב לא עומדים על שלהם כל כך, כאילו, כשאומרים להם משהו, אז או שהם ישר מגיבים, או שהם, כאילו... אין להם את הביטחון הזה בעצמם, וואלה, הכל טוב, אני יודע שאני טוב, ואם אתה תגיד לי ככה וככה, זה לא ישנה עליי, אני יודע שאני טוב. לגמרי. אז אני חושב שיש כאילו הרבה אנשים שהם לא במצב הזה, שהם יודעים שהם טובים. אני אגיד לך מה, זה מתקשר אפילו זוכר שדיברנו על הבגרויות ועל הבית ספר וזה, שכאילו אתה לא רוצה להיות עוד אחד נכון? עכשיו, זה מתקשר לזה, כי אני יכול להגיד לך שעד כיתה ט', עד כיתה י', ראיתי את עצמי כאחד לא ראיתי את עצמי, כאילו כן ראיתי את עצמי כאחד שונה מכולם, אולי יותר זה, אולי יותר עם גוף יותר טוב, היה לי אחלה גוף, כאילו באותה תקופה, אולי עם גוף יותר טוב, אולי עם יותר טיפה אינטליגנט, כאילו כזה, אבל לא ראיתי את עצמי כבן אדם שיכול להנהיג ולהוביל, וכאילו לצאת מהסביבה ולהוביל לאנשים אחרים. ולא ראיתי את עצמי כזה, ובאמת, מאז שאח שלי הכניס לי את הגישה הזאת לראש, זה שינה את הכל, זה הישג מטורף, כאילו שאתה לא נופל ללחץ הזה, ואתה באמת עם הביטחון העצמי והאמונה העצמית, הצלחתי להשיג את זה בצורה כל כך כאילו, בצורה כאילו לבד, כאילו שזה לדעתי זה מטורף, ואני ממש בטוח מעצמי היום, ואני יודע שכאילו לחץ חברתי הוא לא משפיע עליי. כאילו אני רוצה משהו, ימות העולם, כאילו אף אחד לא ישנה אותי, כאילו אף אחד לא יוריד אותי. כן. כי אתה יודע מה אתה שווה, אחי. לגמרי. אז כאילו, מה יכולים לומר לך כבר שיגרום לך לא לשלוט בעצמך, לא זה, אתה יודע שאתה באדם שמתאמן, אני יודע שאני יכול... אתה יודע מה אתה שווה פשוט. אני יודע שאני יכול לרוץ לעבר מטרה ושום דבר לא יכול להעיף אותי. כאילו, שום דבר לא יכול להעיף אותי. סקיל יכול להיות מאוד חשובה. זה הישג מדהים בעיניי. יש לי שאלה עמוקה כזאת. נו, תן לי בראש. תן לי. כתבתי לך גם להכין שאלה. נכון, בגלל זה אני הוספתי עוד איזה 1-2 כאלה קשות אחרי שאמרת את זה. אוקיי. איך היית רוצה שיזכרו אותך אחרי שתמות? עשו לך את זה גם, אה? לא. לא, עשו לך את זה, אמרת לי שעשו לך את זה, שעשו את זה באיזה כנס, נכון? לא, בהרצאה הזאת שעליתי לדבר, זה לא איך שיזכרו, כן, האמת, אמרו מה יגידו בלוויה שלך, תכין נאום. איך הייתי רוצה שיזכרו אותי?
האמת שכאילו חשבתי על זה המון, בכנות, אני רוצה, כאילו, אולי אני לא שם, אבל אני רוצה להיות בן אדם שהוא ענב מאוד, כאילו... שמה? ענב, כאילו בן אדם שהוא צנוע, אבל הוא כאילו, הוא מרגישים את הרעש שלו, כאילו. זה באמת... ניסחת את זה מגניב, ניסחת את זה טוב. זהו. הבנתי בדיוק גם למה התכוונת כזה. זה מה שאני רוצה, כאילו, אני לא שם, כאילו, אני יכול להגיד יש לי שחצנות, כאילו, ואני רוצה להגיע למצב שרואים את הדברים שאני עושה, רואים את הרעש, אבל אני לא צריך כאילו להריש בשביל זה, אתה מבין? זה איך אני הייתי רוצה שיזכרו אותי. אוקיי, זה משפט מעולה. עמוק. יפה מאוד, אחי, זה באמת, אני את התשובה עמוקה. אז זהו, זה באמת. תאתגר, נו. מה הדבר הכי קשה בלהיות אותה? מה זה סתם. לא, את האמת, זה באמת, זו שאלה כזאת, בלהיות אני... מה אתה חושב הדבר שהכי קשה לך להתמודד איתו בחיים עכשיו? כרגע, מה הדבר שהכי מאתגר אותך? את האמת אני 24/7 בתחושה שאני רוצה, כאילו, אני רוצה להגיע לפול פוטנציאל, כאילו, אני רוצה, מבחינה כספית, מבחינה עסקית, כאילו, באמת, לפול פוטנציאל. עכשיו, בספורט, אני פצוע, אז אני יודע שכרגע אין לי איך להגיע לפול פוטנציאל שלי בכושר קרבי, בריצות, בזה. כמה זמן אתה יודעת שתחלים? אני כרגע נכנסתי לטיפול בפיזיותרפיה לפני יומיים, ואני חושב חודש-חודשיים אני מחלים מזה לגמרי. בסדר. לא נורא מדי, יכול להיות הרבה יותר גרוע. נכון, אז הלכתי לטפל בזה בול, כאילו, הגעתי למצב שיש לי שברי מאמץ, אז מטפלים בי עכשיו וזה. אבל כאילו, הדבר, כאילו, אני רוצה להגיע לפול פוטנציאל, כאילו, עסקית, ואני לא יודע איך, עכשיו אני יודע שאפשר ללמוד את זה, ואני יודע... עסקית? כן, עסקית, כסף, כרגע, כי זה משהו שאני יודע שאני יכול לעשות אותו הכי טוב שיש, כאילו אני יודע שאני יכול להשתפר בזה, ואני יודע שאני יכול להגיע ממש גבוה עם זה, וגם זה משהו שאני מאוד רוצה, אני רוצה להיות כאילו גדול בזה, אני רוצה שיהיה לי הרבה כסף, כי כאילו... למה לא? זה משאב, לא, זה גם משאב מאוד כאילו מטורף. כן, זה כאילו, הרבה כסף זה בתכלס... זה גם מעיד על משהו שאתה... כל מה שאתה רוצה, כל דבר חומרי שאתה רוצה, זה כאילו... וגם זה מעיד על המון... שיש לך יכולת, כאילו זה מעיד על יכולות מטורפות. זה דברים שלא קוראים, אתה לא מקבל, אין מתנות בחיים. לא בא לי מהלוטו כסף. כן, אתה יודע, אני בדיוק באותה גישה, אחי. אם היו מציעים לי עכשיו $1,000,000, אני גם הייתי לוקח. כאילו, אתה מבין? אני אגיד לך מה, אני כל כך מאמין בעצמי, שאני אצליח וישיג את הדברים האלה בעצמי, שאני לא יודע אם הייתי רוצה. אז אני כזה, כאילו, אני מאוד בגישה הזאת, אבל אני יודע שאני, כאילו, אני מאוד רוצה ללמוד את העניין הזה של איך באמת אני עושה את זה. כאילו, יש לי את העסק שלי, כרגע אתה מתפרנס מהקבוצות האלה? מהקבוצות, אני מתחיל לעשות גם איזשהו ליווי, גם תוכניות אני בונה לאנשים, כאילו, זה בתכלס, אבל אני רוצה משהו יותר גדול מזה, אני רוצה מינוף יותר גדול, אני רוצה ממש להצליח בזה, זה משהו כאילו... כרגע אתה לא ממנף יותר מדי את היצירת תוכן. יש לך כלי חזק, יש לך הרבה עוקבים, יש לך סרטונים מגניבים מאוד, אחי. יש לך... אתה בן אדם מגניב, אחי, אתה יכול לדעתי להצליח שם הרבה יותר. כאילו, וגם, אתה כבר מצליח, כבר את מה שאתה עושה, אני מאמין שאתה יכול למנף הרבה יותר. אני לא ממנף את זה, אבל כספית. אני גם לא איזה מאסטר עסקים, היה לי עסק של... עיצובי תמונות כאלה וטאמנלים ליוטיוב וכל מיני כאלה. היום יש לך את ה-AI, מה? נכון, בדיוק. אני לא עשיתי אדפטציה, אני הייתי, כזה הפסקתי עם זה תוך כדי וניסיתי למנף את זה, ניסיתי לבנות איזה כלי שיעזור ליצור את זה, ואז אני אוכל להציע שירות הרבה יותר טוב, להציע הרבה יותר תמונות במחיר יותר טוב, אבל לא הצלחתי לעשות עם זה כלום, לא ניסיתי מספיק. והפסקתי עם זה, כאילו בחודשים האחרונים, אין לזה צורך כבר, זה AI שנייה עושה את זה.
אבל עשיתי את זה בשנה האחרונה שזה עוד היה רלוונטי, והרווחתי מזה טיפה כסף, הבנתי קצת איך מתנהלים בעולם של העסקים, אתה יודע, טיפה איך לפנות לאנשים, קצת איך למכור, לתת שירות, הבנתי קצת איך זה עובד, טיפה מיסים, עוסק פטור, כל השטויות האלה. היית עושה כאילו... לא, אין לי. הבנת את זה. עשיתי דרך של אבא שלי, אבל למדתי, כי כולם היו רוצים חשבוניות וזה, והבנתי איך זה עובד. אז יש לי טיפה התנסות. וואלה, אני לא יודע מה אתה צריך לעשות, כאילו אני לא כזה מבין בזה, אני לא אתן לך טיפים מפגרים שלא קשורים לעולם, אבל המינוף הכי טוב שיש לך עכשיו זה הרשתות החברתיות, אז לנסות משהו דרך זה, אני לא בטוח. כן. תלמד עוד על העולם הזה, אחי, זה עוד אתגר. זה משהו שבאמת אני מתקשה בו, שאני חושב עליו 24/7 ואני רק רוצה לשפר אותו. אולי יש לך אמרת כיוון? אולי זה... אמרתי. כי כרגע אתה עושה קבוצות לילדים, נכון? אז יש לך מינוף קטן של כאילו, יש לך של כמות, אתה בן אדם אחד עושה לשישה אימון, כאילו לא לבן אדם אחד, שזה כבר איזשהו מינוף. אז באותו תחום האפשרויות היחידות שלך זה כאילו, או להגדיל את הקבוצות, או... לא יודע את האמת, אני לא בטוח. כן, זהו, זה... כאילו יש דברים אולי בדיק, יש כל מיני אנשים שעושים ליווי יחידני כזה לאנשים, כן, נגיד, אתה יודע, אנשים, מי רוצה ליווי להצליח 30 מתח. זהו, זה מה שאני... דברים כאלה. כן. אבל כי אם זה אחד על אחד, כמה אנשים מוכנים לשלם בשביל זה? זהו. בשביל, כאילו, נגיד, כמה מאות שקלים, וזה הרבה עבודה. זהו. אז כאילו, לא נראה לי מוכנים לשלם. גם הבחור הזה, שהיה עכשיו איש עסקים, באמת, היית צריך לדבר איתו. הוא כזה גם. תביא לי את המספר. גם דיברנו על זה, וואלה, יש לי את האינסטגרם רק. אז תביא לי, אני אדבר איתו. כן, לדבר איתו. אני גם צריך, כי אני גם, אני לא מתעסק, התחלתי לעבוד באולם אירועים, הייתי כאילו 2 משמרות ואז התחיל לזה עם איראן, ואין חתונות במערכה עם איראן. אז וואלה, זה היה נחמד, כאילו סתם לכיף כזה, כאילו כסף בקטנה, אבל זה נחמד כזה, אבל הוא זרק עליי מלא רעיונות של... זהו, זה... כל האנשי העסקים האלה, בני 18, ואם לך יותר מדי רעיונות, ואז אתה לא יכול להמשיך. אתה לא יודע מה זה. לא, ואם לך יותר מדי דברים, ועכשיו אין לי תירוץ לא להיות ביל גייטס, הביא לי את כל מה שאני צריך, כלומר לי, אתה תעשה כאלה של ריצות, תלווה אנשים שרוצים לרוץ מרתון בגיל 18, תעלה תוכן, תסביר על למה זה חשוב, איך זה יכול לתרום לנו בריאותית וזה, וואלה, אני יכול לעשות את זה, ועכשיו אני מרגיש מאפן אם אני לא יודע, אחי, הוא כאילו רשם לי הכל בדף דף. זה משהו שאני חושב עליו. אני גם, כאילו, אני מתלבט, לא יודע איך אני אמשיך עם ההרצאות, כי אני כן חושב שאני סבבה בזה, ויש לזה פוטנציאל, אבל אני לא יודע כמה זה, כאילו זה כלכלי, הרצאה זה מהדברים הכי כלכליים שיש. אתה יודע, הייתי באיזו הרצאה של איזה בחור שהעביר הרצאה, הלך להעביר הרצאות. חזק. מזמן דווקא, אבל זה היה מגניב. הוא ממש הסביר לנו, הוא אמר, זה המקצוע של עצמאי, כאילו שעובד לבד, בלי עסק, בלי זה, הכי כלכלי שיש. כי תחשוב מה זה, הוא בן אדם אחד, הוא מעלה תוכן ומביא דרך זה אנשים להרצאות, הוא עושה את זה בן זונה, אז יש גם פה לאוזן וזה. הוא אומר שהוא עושה 4 הרצאות כאלה בחודש, לכל הרצאה הוא מביא 200 איש, כל איש משלם 200 שקל, אחי 40,000 שקל הכנסה, אבל 40,000 שקל להרצאה של, כמה זה, 3-4 שעות, כאילו זה היה כזה ערב כיבוד וזה, אבל כלכלי בטירוף אחי, אז בתור בן 18, אני לא יודע מי ייקח אותי, כאילו מי יבוא להרצאות סתם ככה, אבל... לאט, אתה בונה את עצמך. אבל האסטרטגיה לדעתי בינתיים זה ללכת למוסדות, כאילו ללכת לבתי ספר נגיד, לדבר עם המנהלת או משהו כזה, להציע להעביר בכיתות, גם אם זה בחינם בהתחלה, לצבור ניסיון, כי בית ספר לא הביאו סתם איזה ילד שלא עשה כלום, אבל העברתי בבית ספר שלי, העברתי בקבוצות כושר קרבי, אני רוצה להתחיל להעביר בעוד בתי ספר, בעוד בית ספר שאני כבר בטוח עושה, שדיברתי איתם, ואולי להתקדם עם זה, לצבור עוד ניסיון, ואז אולי לעשות משהו בעלות. כאילו בינתיים אני רוצה להשתפר, אני יודע שאני לא יודע באמת עד כמה הרמה שלי עכשיו שווה כסף. אבל גם אם כן, אני רוצה להתמקצע בינתיים בחינם. אתה גם, כאילו,
לא בעצם, לא יודע מה אתה קשור לזה, אבל אתה, לא, אתה גם אחלה מרצה, כאילו, לא יודע איך אתה מרצה, אבל זה מגניב. אני יותר רוצה כזה את כן, עם האימונים, כן, זה מתאים לך גם, אתה הרבה יותר סוס ממני. יאללה אחי, היה פרק מצוין, שמח מאוד שבאת אחי, היה כיף, נהניתי, תמיד שהזמן טס, לא? אז אנחנו מצלמים. וואו, האמת שכן. לא, אני הגעתי לפה לפני שעה ורבע אחי, עם האגר. וואי, מדדת לנו זמן? לא, נראה לך אני... הפעת לנו זמני? לא, אני זוכר שהגעתי לפה ב2:30. סתם וואי אחי. מעניין. שמע... פאק להוציא להם.